שלום וברכה. ערב ראש השנה תשפ"א מסתיימת לשנת תשפ"א. האמת היא שלא צריך הרבה להכביר על התפילות ועל התקוות לשנה החדשה. אבל אנחנו אומרים, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. טבעו של אדם, מגיע התפילה, מתחיל ישר, סוגר את העיניים. הקדוש ברוך הוא, אני רוצה על אבא מספורת, אני רוצה להחליף רכב, אני רוצה לטפל בבית, אני רוצה דברים, ככה דברים שוליים. זה לא קרבה של הקדוש ברוך הוא, זה לא בן של הקדוש ברוך הוא. אומר מגיד מדובנה משל למלך, שהיה לו בן, הבן הזה לא הולך בדרכיו. פעם, פעמיים, שנה, שנתיים, עושה בושות. באים אנשים למלך, אומרים לו, אדוני המלך, הבן שלך עושה בושות. קרא לו המלך, אומר לו, תקשיב, בני היקר, אם אתה תמשיך להתנהג ככה, אני צריך להגלות אותך ממני, אתה לא תהיה בני, אין מה לעשות, אתה לא יכול לעשות בושות למלך. המשיך הבן בדרכיו הסוררים, המלך מצווה לאנשים שלא אומר לחבר, תיקחו אותו בלילה, תקשרו לו את העיניים, שימו לו תיק עם כמה דברים, זרקו אותו באיזה מקום, וזהו, גמרנו, אין מה לעשות, הלך. באמת עשו את זה ככה, הבן מתעורר, מוצא את עצמו איפה, לא יודע מה, מי, מו, שום דבר, מתחיל לדפוק בדלתות שם באחד העיירות, אומר לו, אדוני, אני רוצה, אפשר אוכל משהו, אומר לו, מה אתה, מי אתה? אומר לו, אני רוצה אוכל, אני אין לי שום דבר, אומר לו, תעבוד, אומר לו, אני לעבוד, אני בחיים שלא עבדתי. כך הוא מתגלגל ממקום למקום, עוברים להם שנים רבות. לאחר הרבה שנים, המלך מתגעגע לבן שלו, הוא אומר להם, חבר'ה, מה אני עושה? אני רוצה לראות את הבן שלי. אמרו לו, יש לנו רעיון. בוא נודיע בכל העיירות מסביב, בכל הערים, שהמלך מגיע לקבלת קהל, מסתובב, בטוח, הבן יגיע ותזהה אותו, וככה תראה אותו. באמת עשו ככה, מהעירה לעירה, מפרסרים, המלך מגיע, קבלת קהל, ומגיע, באמת מגיע הבן של המלך, נכנס לו, אומר לו, שלום אדוני המלך, אני, יש לי עבודה קשה, ותסתכל, הבעל הבית שלי מכביד עליי, נעליים שלי קורות, אני רק רוצה להחליף נעליים אם אפשר, אין לי שום דבר, תראה את הבגדים שלי מרופתים, אבל אפילו נעליים ללכת לעבודה, הבעל הבית מכבד עליהם, אתה יכול לעזור לי. התפרץ המלך, זיהה את הבן שלו, אומר לו, טיפש, אני אבא שלך, אתה לא מזהה אותי, תבקש שאני אחזיר אותך אליי הביתה, תבקש את הקרבה שלי, הכל נפטר, נעליים, בגדים, אוכל, לא צריך לעבוד בכלל. אותו דבר אנחנו, באים לקדוש ברוך הוא, לא צריך לבקש שום דבר, לבקש את קרבת הקדוש ברוך הוא, קרבת אלוקים, ברגע שאתה קרוב לקדוש ברוך הוא, הכל בדרך נעשה ומסביב. לא לחפש את השוליים, לא להידבק לקטנות. שנה שעברה, קראנו בין 20 אבינו מלכנו מנה מגפה מנחלתך. לא התייחסנו לזה, מה יכול להיות? מגפה שייך לפני 100 שנה בספרד, מגפות שייכים במדינות אפריקה. הקדוש ברוך הוא הראה לנו מה המשמעות, רק לכוון מדבר אחד קטן. כמה מהאנשים מאיתנו לא היו רוצים לזכור את שנה תשפ"א, אבל להודות לקדוש ברוך הוא על השנה הזאת שוודאי יכולה להיות יותר גרועה. לכו תראו מה קורה באומות העולם, מקומות אחרים, כמה אלפי הרוגים. נודה לקדוש ברוך הוא על השנה הזאת, אבל נתפלל לשנה חדשה. נתפלל לשנה של אחדות ושמחה ואהבה אמיתית וקרבת אלוקים. משהו אחד אולי בתקווה שהחתם סופר, לפני 200 שנה, לפי הרמז של שמדברים, שהוא עשה גימטריות מסוימות ומחברים את זה ואומרים, תשפ"א מלשון שפת לא ידעתי ישמע, ששנה שהיא תהיה קשה, אבל תשפ"א, היא תהיה שנה כמו מאשפות ירים אביון, תשפ"א מאשפות, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, שנה טובה ומבורכת.